כמה זה חשוב לכוון את הלימוד על איבד הלכתה. ללמוד את הגמרא, את הראשונים, הריף, הראש, ללמוד את בית יוסף. בית יוסף, אני אומר את זה גם לליטאים, שלא היה לא מכירים מה שאני אגיד עכשיו. כותב הגאון החזון איש, אילו הבית יוסף היה חי בדורנו, היינו אומרים עליו, מה הוא עושה? הוא מלקט ראשונים, מלקט, מלקט. אבל תדעו שהבית יוסף הוא הרבי הגדול שלנו, ולמד את הסוגיה בעיון, וכתב את דבריו, הכל בעיון, מדוק נמרץ. זה כותב את זה הגאון החזון איש על מרן הבית יוסף. והוא מספר שהיה בגיל 18, הוא ישב בבית המדרש, לא יודע, בליטא, איפה הוא ישב, ישב בפינה ולמד בית יוסף על הסדר. היו חבריו, בגיל 18, היו צוחקים עליו, מה יצא מהבטלן הזה? מלמד דאטה כיצא ממנו. בסוף תראו מה יצא ממני, מה יצא מהחברים שלי. משקיעים לפתחי, ילמדנו רבנו, מה הדין בזה, מה הדין בזה. וכל זה לא בא לי, אלא מלימוד הבית יוסף. זה מספר את זה הרב אוזנר בשבט הלוי, חלק ב'. באחת הפעמים שהייתי אצל הרב אוזנר, אמרתי לו יישר כוח על מה שכבודו כתב בשם החזון איש, לחזק את לימוד הבית יוסף. אז הוא מחייך, תדע לך, הוא דיבר איתי הרבה יותר קשה על הדרך הלימוד של היום. אמרתי לו, מה אמר? אז הוא התחיל להגיד לי מה אמר החזון איש. הוא ביקש שאני לא אפרסם את זה, אז אני לא מפרסם. הגעה לדברים קשים מאוד על דרך הלימוד, שהדרך הלימוד היא דרך שאולי היא בונה את הכלל, אבל לא הורסת את הפרט. זה מה שהוא אמר, בשם החזון איש.